Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Ooh. אילפת את הכלבה שלי לקרוץ, לעשות ככה. תראו. ניקי, תקרצי. טוב מאוד, יפה. מדומטמת! חבר'ה, אתם יודעים, אני עומד פה ליד פרה, ואני רוצה להגיד לכם למה אני לא... ניקי, רק בוקר, רציתי להגיד לך בוקר טוב, בממת שלי, איך ישן? אני לא אשאל אותך כלום בחיים האלה, אני מבטיח! לא יודעים, אבל צ'ילי צריכה גשר בשיניים. תרינו את השיניים שלך? תרינו עם שני תרים. איזה כבד. יד נראית אבלה, הו, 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 הו. יו, זה עקום. ניקי, יפה שלי, נסיכת החלומות, מהממת קטנה. רוצה לרדת? היום לכלבה שלי יש דייט, והיא מה זה מתרגשת, אז עזרתי לה להתארגן ועכשיו שמתי לה איפור, תראו. וואו, ניקי, איזו יפה, את מאופרת נדיר. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. קבלו עוד חיקוי של הכלבה שלי, ניקי עוזרי. ניקי, תעשי חיקוי של דלת נסגרת או נפתחת, דלת שעושה חורקת. יפה מאוד! וואו! וואו! טלנטית שלי. היי, שלום, אני סלמנדרה. זה פנים. תשכבי, מה? למה אתה לא שוכב? למה אתה לא שוכב? תשכב, תשכב, תשכב על הגב, תשכב על הגב. תודה רבה. תרים ידיים, תרים. חמוד. קוצ'י, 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 קוצ'י. חמוד.
וטוזיק. אתם יכולים להתעצמן, את הבאתי לה עצם לפני שעה, תראו. לא עשיתי כלום. וואו, מי לב. I love you so much. My beautiful baby. אני אתן לצ'יפ צ'יפ העייף. זוז! תאכל כבר. אתה אידיוט, איזה פודקאסט. זאת אני, אתה לא יודע.